האם תוכל או תוכלי לתאר לנו את חוויית הרעב בשואה? שאלה קשה. יש כל מיני שלבים. אתה רעב, לא אכלת יום או יומיים, אבל יש לך עוד אימא, יש לך עוד איזו פרוטקציה, שאתה יכול פה ושם להשיג משהו. זה רעב שכל תא בגוף שלך זועק מכאב, מתחושת ריק. אני לא יודעת איך אפשר לתאר את זה. זה משהו אחר לגמרי. ואוכלים הכל. החל מעלים של עצים, ענפים רכים, וכלה בתולעים שאתה מוציא מתחת לקליפות של גזע העץ. אתה נגעל לרגע ועוצם את העיניים ואוכל. בבית היתומים, אז הייתי רעב, במנזר היה אוכל, אבל לא בבית היתומים של היהודים, ואחרי ארוחות הייתי מחפש קליפות של נקניקים בצלחות של ילדים אחרים שהשאירו את הקליפות, לאכול את הקליפות. זה לא היה פלסטיק כמו היום, כן? זה היה המעי של הבהמה, אז היה אכיל, אפשר לומר. הייתה נזירה שהייתה לוקחת אותי איתה. היינו הולכות תמיד לפינת החי, וגידלו שם חזיר. וכשהגיע חג המולד, ואכלנו את ארוחת החג בחדר האוכל של הנזירות. ואם אני סוגרת את העיניים, אני יכולה לראות עד היום את האור, פתאום היה אור, בדרך כלל היה חושך, כי אסור, הפצצות, את החום, לא היה חום, היה קור אימים, אני זוכרת. ופתאום היה אוכל מהביל. אני חושבת שאני יכולה להריח את האוכל. ולקחתי כף, ולא יכולתי לאכול, כי ידעתי שזה החזיר הזה. וידעתי שלא אוכלים חזיר. עכשיו, לא אכלנו כשר, נשאל אותי אם אכלתי כשר במשך, לא אכלנו, מה שהיה, לא היה. אבל עצם הידיעה הזאת, אז זה מה שזכור לי מבחינת אוכל, כי רעב היה רעב כבד. אחי מת מרעב, ואני החזקתי מעמד עוד יום אחד או חצי יום, וניצלתי. באחת הפעמים שליוויתי בית ספר תיכון לפולין, שגמרתי לספר את הסיפור שלי, ניגשה אליי אחת הבנות ואמרה, מהיום לעולם אני לא אגיד עוד פעם, אני מתה מרעב. כי הבנתי שמרעב אפשר גם למות. תוכל לתאר רגעי חסד קטנים במחבוא. או כן, הרבה רגעי חסד. כן. אמא מלוסי, כן. ודאי. מנשקת אותי, הייתי בן 5, כן. ונותנת לי מה שאפשר הכי טוב, כן, ודואגת לי, בדיוק כמו אמא, כן. את המנזר אני זוכרת כדבר חיובי במידה מסוימת, כי היינו כמו כל הילדות, רעבנו יחד עם כולם, לא נרדפנו במנזר. המנזר הייתה תקופה שקטה, היה רעב, היה קור, אבל התגלגלתי לאמא, מאוד. אחד הזיכרונות הראשונים שיש לי, זה יום הולדת 3 שלי. באותו יום העיקר בלילה מביא לנו את הארוחה היומית שלנו, ואבא שלי שר לי שיר יום הולדת. והעיקר שואל, למי יש יום הולדת היום? ואבא אומר לו, הילדה שלנו בת 3. הוא אומר, חכו כמה דקות. הוא רץ הביתה, וחוזר כעבור רגעים אחדים, צלחת יפה, מפית רקומה, ועליה עוגת יום הולדת. זו הייתה פרוסת לחם מכיכר עגולה שהאיכרים אפו לבד,
ואני אפילו זכרתי איך אבא חילק אותה ל4, וכל אחד מבני המשפחה שלי התכבד בעוגת יום ההולדת שלי. ספרי לנו סיפור אחד, אירוע אחד מהשואה שהשאיר בך חותם, נחרט בך באופן העמוק ביותר והיווה עבורך רגע מכונן. זה הפחדה מן אבא ואמא. בבוקר אחד אני מתעוררת ורואה תמונה כזאת. אבא שלי יושב, מחזיק את אחי על הידיים ובוכה. בשבילי לראות את אבא שלי בוכה, סוף העולם. אני זוחלת אליו, אבא, למה אתה בוכה? למה אתה בוכה? ואבא אומר לי, אין לנו יותר רישק. רישק היה שמו של אחי, הוא פשוט גבה ברעב. אני זוכרת ששבת אחת נתנו לנו לילדים לצאת החוצה לשחק. ובמחבוא היו הרבה משפחות מוחבאות בכל מיני מקומות. נתנו לנו לצאת, זאת הייתה שבת שטופת שמש, ומאוד שמחנו, כי נפגשנו כל הבני דודים, ואני תוך כדי משחק החלפתי נעליים עם אחד מבני הדודים שלי, שהיה בערך בגילי. ופתאום באו האנשים, חסידי אומות העולם הקדושים שהצילו אותנו, וחטפו אותנו ממש והחזירו אותנו למחבוא. חזרתי למחבוא עם הנעליים שלו, ואני זוכרת שאבא שלי כעס עליי. ואבא שלי לא היה בן אדם שכועס, וזה זכור לי, והוא כעס כי הנעליים של בן דודי היו בלויות כבר, עם חורים בסוליות, והנעליים שלי היו חדשות. היום שאני יודעת שזאת הייתה הפעם האחרונה שפגשתי את בן דודי. כי בן דודי נתפס, הובא לאושוויץ, תוך רבע שעה עלה בעשן, היה ילד בן 6, והנעליים שלי נמצאות בערימת הנעליים שבאושוויץ, ואני נמצאת כאן. האם היה משהו ספציפי בשואה שהחזיק אותך, שליווה אותך? בלי אמונה, אתה הרבה יותר מהר נהפך למוזמן. אמונה זה המון דברים. הייתי זמן מה, בערך שנה, מוחבאת במנזר קתולי. ושם הייתי עם אחותי ועם בת דודתי שהייתה ב5 שנים גדולה ממני, והיא טיפלה בי כמו באמא, וזה מאוד החזיק אותי שהיינו 3 ביחד. לא כל כך, איך אומרים, הבנתי מה קרה עם אבא ואמא שלי. אני גם כן קיוויתי שאני אמצא אותה בסופו של הסיפור הזה, מכיוון שאחרי שחרור של צרפת, סוף המלחמה, באוגוסט 1944, אז התחילו להגיע גם כן ניצולים. קיוויתי שגם אבא ואמא יופיעו יום אחד בתור ניצולים. לא, הם לא חזרו. מה שהחזיק אותי זה שכל הזמן הייתי יחד עם אחותי, ואני כל הזמן שמרנו אחד על שנייה. פחדתי שאני אאבד אותה, אז לא יהיה לי גם זה, היא הייתה קטנה יותר, רק בת 15, פחות מפותחת. והיא הייתה בריאה, אני הייתי כל הזמן חולה. היא תמכה ביותר מה שאני באה. כל זמן שההורים היו איתי, ידעתי שהם ידאגו לי ושהכל יהיה טוב. והעניין הזה הלך והתפרק ברגע הרגשתי לפחות שנשארתי לבד בעולם, ולא היה מי שידאג לי, והייתי צריכה לדאוג לעצמי בלבד. פרדי הירש, עם הכוחות שלו, הסיק לנו תנאים יוצאים מן הכלל. הוא ידע לדבר עם ה-SS, הוא ארגן בלוק שלם, ששם היו לימודים, זה נראה פנטסטי. כולנו היינו צריכים לעשות מה שכולם עושים, אבל איך? כן? ידענו איך להתארגן בינינו, ידענו איך להחזיק אחד את השני. הדבר השני, שאני לא יודעת אם אז הוא החזיק אותי, אבל היום זה נראה לי כל כך משמעותי, שלפני שנכנסנו למנזר,
אבא שלי אמר לנו להגיד שמע ישראל, לקרוא קריאת שמע על המיטה לפני השינה. וזה דבר שכל כך חרוט בי, שהיום כל כך משמעותי לי. אני זוכרת שהצטלבנו, פללנו פטר נוסטר כסטייני צ'לי, ואחר כך אני זוכרת, עליתי למיטה, כיסיתי את הראש בשמיכה, כי מעל הראש היה לי את הצלב ואת ישו. אבל אז אמרתי שמע ישראל. מה שהחזיק אותי אחרי זה הייתה הבטחה שהבטחתי לאבא שלי, שאני אקים את המשפחה שלנו מחדש. כשהייתי מגיעה לנקודת ייאוש, לא רציתי ללכת הלאה, רציתי להגיד, פה אני אשאר פה, ומה שיקרה לי לא אכפת לי. אמרתי, רגע, את הבטחת משהו, ואת צריכה לקיים.